שאלה? לא, אז אני אעשה את התשובה, אני רוצה שתבין את התשובה. מה אכפת לי מה יהיה מחר? כן, עכשיו אין לך בעיה, מה אכפת לך מה יהיה מחר? מה זה לך מה יהיה מחר? כרגע למה זה אכפת לך? יש משהו כרגע שזה מה שמפריע לך? יש כרגע במציאות איזה דבר, או שכרגע אתה לא רוצה אותו? מה זה הדבר הזה? לא, כי אם הוא לא היה קיים כרגע, אז לא היית חושב על זה שמחר אולי תהיה חולה סרטן. לא מציג לך. זה הקיום שלי, משרד... לא, אבל בקיום אין שום בעיה. בואי תגידי את מה שאת חושבת, את תגידי מה שאת חושבת, ואז אני אוסיף. אני חושבת שזה עצם העובדה שיש אפשרות. יש אין סוף אפשרויות. אחת האפשרויות זה שתגלה מחר שאתה חולה, ואתה לא רוצה כרגע את האפשרות הזאת בכלל, אבל אין לך מוצא ממנה לדעתי. רגע, שנייה. אנחנו לא קופצים קדימה. בסדר. היא אומרת כזה דבר, היא אומרת שהמציאות מצד הפוטנציאל שלה, יש אין סוף אפשרויות כל הזמן. נכון. וכרגע יש אין סוף אפשרויות. האפשרויות קיימות כרגע. כאילו כרגע יש פה כיסא, אבל כרגע יש אין סוף אפשרויות למה יהיה פה. עכשיו אתה אומר, אני רוצה את המצב הבריאותי שלי כרגע, אבל אני לא רוצה את האפשרויות של המצב הבריאותי שלי כרגע. נכון. אתה כאילו רע לך בגלל שיש אפשרות, כרגע יש פוטנציאל, אתה לא רוצה את הפוטנציאל. נכון. אתה אומר, אם הייתי יכול ללכת לפוטנציאל, למחוק משם את האופציה שיהיה סרטן. בוא נראה רק את האופציה. אבל למה אי אפשר למחוק את האופציה? כי? למה אי אפשר למחוק אופציה? היא קיימת. כי זה אופציה. כי אם תמחק את האופציה, אז זה די לי שאופציה שהאופציה תחזור. נגיד, לדוגמה, תבין? אוקיי. עכשיו שים לב. אם אתה חושב... אבל האופציה היא אפשרית. כן, האופציה היא אפשרית. כי אתה עוד פעם הופך את האפשרי למחויב. בוא נסתכל עוד פעם למה הוא עוד פעם הופך את האפשרי למחויב. זה שיש לך סרטן. מה אמרנו? מצד האופציות, יש אופציה שיש לך, יש אופציה שאין לך. נכון. יש אופציה שיהיה לך, יש אופציה שלא יהיה לך. נכון. אבל מצד הבפועל, יש לך, אין לך, נכון? אין לך. עכשיו, כרגע אתה לא יודע שיש לך. נכון. עכשיו, אתה הופך את האפשרי למחויב. מה זאת אומרת? זה שאין לך, זה אפשרי. נכון. אבל אתה אומר, לא, אני רוצה שמחויב שלא יהיה לי. נכון. אתה כאילו אומר, לא, מה זאת אומרת שרק אפשרות שלא יהיה לי? נכון. אני לא רוצה שיהיה לי. נכון. לא מוכן לקבל את זה שזה רק אופציה. נכון. מה את מבינה? תסביר לי, מה את חושבת? שהוא לא מוכן לקבל את... לא, אני אומר על הקטע של המחויב והאפשרי. אם אתה היית עומד לפני כל האופציות, אתה נמצא עכשיו באחד, לפני שש אופציות, לא באופציות, לפני האופציות, באחד, לפני שש אופציות. אוקיי. ועכשיו מביאים לך לאכול, אומרים לך, אתה שואל מה יש בתפריט, אומרים לך, הנה כל האופציות. אוקיי. יש לך עדפה? לא. מה אכפת לך? אין לך עדפה, אתה עוד באחד, אתה עוד לפני האופציות. נכון. אבל אתה עכשיו נמצא אחרי, זה נקרא לפני הבריאה, לפני האופציות. נכון. עכשיו אתה נמצא אחרי הבריאה. אוקיי. לא רק שיש אופציות, האופציות לפניך, כי האופציות כבר נמצאות מאחוריך, זאת אומרת, הם היו לפניך, אם עכשיו אתה נמצא אחרי האופציות, נכון. אתה כבר יצאת מכוח אל הפועל, שאתה נמצא פה ולא שם. עכשיו, אבל אתה, מה שקורה איתך עכשיו, שאתה מסתכל על האופציות אחורה, אתה אומר, לא, אני לא רוצה את האופציות, אני רוצה רק את האופציה הזאת. נכון. עכשיו, מי מסתכל? התודעה שלך, זאת אומרת, התודעה שלך, היא יכולה להסתכל על הדברים מהאחד, היא יכולה להסתכל על הדברים מהאופציות, ויכולה להסתכל על הדברים מאחורי האופציות, מהבפועל. נכון. תבין עכשיו, אבל אם אתה, יש לך אופציה כלשהי, שבוטעה, שיצאה מכוח אל הפועל. כגון האופציה שתהיה בריא. זו אופציה שמומשה. אתה בריא. והתודעה שלך מסתכלת על זה מנקודת מבט של אחרי האופציה, אחרי הבריאה, אחרי הביטוי. אז אתה, עכשיו, אז אם אתה רוצה את זה, אתה אומר, לא, אני רוצה את זה, זה העולם שלי. זה אני, זה. הנה, זה אני. כי לפני שנהיית זה אתה, לא היה מי אתה בכלל. עוד לא היה, באופציות יכולת להיות אין סוף, ועוד לפני כן בכלל היה אחד. בסדר? אתה אומר, לא, אבל זה אני, זה החיים שלי, זה האופציה שאני רוצה. נכון. אתה מבין? אז אתה בעצם מצמצם את עצמך. נכון. אם אתה מצמצם את עצמך, במי אתה נאבק? בשאר האופציות. כי אם קיימות, מה אתה זה? גם קיימות. יש עולם. עכשיו, אופציות תמיד, עכשיו, האופציות, הפוטנציאל תמיד יהיה קיים. הדבר היחיד שאין פוטנציאל להעלים אותו, זה את הפוטנציאל. כי פוטנציאל תמיד יש. כי זה אופציה. נכון. ולמה מה שאני אומר עכשיו זה לא מדויק?
כי בצד האחדות, כי בצד האחדות גם אין פוטנציאל. נכון, בסדר. לא, אני בודק. בצד הנפרדות שלנו, תמיד יהיה פוטנציאל של אחרת. אם יש פה כיסא, תמיד יהיה פוטנציאל שיהיה משהו אחר. נכון. כי אם לא היה פוטנציאל של משהו אחר, אז לא יכולת לדעת שיש פה כיסא. לא היה שום משמעות לכיסא. אם יש פה כיסא, פירושו אין פה פיל. אבל אם לא היה אופציה שיהיה משהו אחר, לא היה פה כיסא. לא יכול להיות פה כיסא. זאת אומרת, אם אתה בנפרדות, האופציה היא החיות שלו. האופציה הניגודית היא האחיות שלו. כן. עכשיו, זאת אומרת שאם לא הייתה אופציה שיהיה אחרת, לא היה יכול להיות הדבר עצמו. נכון? עכשיו, זה בטוח, יש רק אופציה אחת, שלא יהיה לא את הדבר ולא את ההיפוך שלו. אם אתה לא רוצה שיהיה מחלת סרטן, צריך גם לבטל את האופציה להיות בריא. נכון. עכשיו, מה זה אומר בעצם? שאתה כרגע נמצא בתוך נפרדות, אם אתה בריא ויש לזה משמעות עבורך, זה אומר שקיימת אופציה שתהיה חולה. אחרת לא יכולת לחוות שאתה בריא. יפה, ואם לא היית חווה שאתה בריא ולא שאתה חולה, והיינו מורידים את כל הזה, בסוף היינו מגיעים לשום דבר, לאחד. עכשיו, כל זמן שאתה בתוך נפרדות, תמיד יהיה אופציה שונה ממה שיש לך. תמיד, חייב להיות. נכון. כי תמיד יש עוד אופציה. היא קיימת, לא יעזור. לא, כן, אני לא יעזור. בן אדם אומר, למה אני מפחד, למה אני מפחד? כי הפחד שלך מוצדק, כי באמת יש אופציה. אולי פתאום יקרה. מה אתה יודע? אולי יקרה. יפה. עכשיו, זה חוקי המשחק. עכשיו, יש לך רק אופציה אחת. עכשיו, את מה אתה לא רוצה? את האופציה אתה לא רוצה. אתה אומר, אני לא רוצה שתהיה אופציה שאני ארגיש רע. אבל כדי שלא תהיה אופציה שתרגיש רע, אנחנו צריכים שגם לא תהיה אופציה שתרגיש טוב. נכון. כי אם נמחק את כל האופציות של הרע, אז אתה לא תוכל להרגיש טוב. כשאתה אומר אני מרגיש טוב, אתה בעצם אומר אני לא מרגיש רע. אבל אם לא היו, אבל אם לא היו אופציות שתרגיש רע, איך אתה יודע שאתה מרגיש טוב? נכון. כי, אם אפילו כאופציה זה לא היה, אבל מה, העסקה? זה העסקת חבילה. שאם אתה, רוצה לדעת שאתה מרגיש טוב, אז אתה חייב לדעת שאתה יכול להרגיש רע. אתה מבין? עכשיו, יש רק דיל אחד, רק דרך אחת להתחמק מזה. אם אתה בורח למקום, שאין בו טוב ורע. אבל אז אתה גם לא יודע שאתה מרגיש טוב. אוקיי. מה הבנת? וזה גם לא חסר לך בעיקרון, כי אתה לא מרגיש רע. יש את האופציות, כל עוד יש את האופציות, אנחנו מדברים על הקטע של הנפרד, אז כל עוד יש את האופציות, אם אתה רוצה משהו מסוים, אז יש לך גם את האופציות. אתה לא יכול, זה בא עסקת חבילה. אם יש לך, אתה רוצה להיות X, אז יש לך את שאר כל ההפוך של ה-X ביחד בחבילה. אין מה לעשות. אלא אם כן, אתה מוכן לוותר על כל האופציות ולהיכלל באחרות. עכשיו, אתה באמת מוכן לוותר? שאלה. המלחמה. ראית? זאת התשובה. זאת בדיוק התשובה. זה כמו שאומרים לך, אנחנו נמחק לך את כל ההישגים וגם נמחק לך את כל הכישלונות. אתה אומר, לא, מה, תמחק לי את כל ההישגים, את כל הזה? תמחק לי איזה הישגים. לא, אל תתחכם, אל תתחכם. אתה יודע למה אני מתכוון? כן, אני אומר מה אתה מתכוון. אם לא היית מפחד שימחקו לך הישגים, אז היית עכשיו חושב על זה שהכל אחד, ולא לך שום דבר. נכון, זה גם שאתה משאר. אתה אומר, לא, אבל אם אני חושב שהכל אחד, אז מה עם החיים שלי? לא, אבל שקלתי על ההישגים, זה אולי, אבל תכלס, באמת, כאילו, מבחינתי היכולת לדעת ללכת זה גם הישג. הממון, אבל היכולת לדעת ללכת זה גם הישג. אתה מוכן לוותר על כל היכולות שאתה לא תדע ללכת, לא תראה, לא תזהה יצורים, שום דבר. בתמורה נמחק לך גם את כל היום שאתה מפחד מהם את הכל. מה אתה אומר? את מבינה את הנקודה? מה את מבינה? רגע שנייה, מה את מבינה? אני מבינה שכל עוד יש את הקיום כנפרד, כל אישות, כל בן אדם, אז יש את כל האופציות שבעולם שיקרה דבר כזה או אחר, ואת כל הפחדים שאני פוחדת מהם, יש את האפשרות שזה יקרה, וכאילו אין מה לעשות, אין לאן להתחמק מזה. זה עולם של טוב ורע, ואם טוב לי, אז תמיד יש את החשש שיהיה את הצד השני הרע, ולהפך. ובעולם, בצורה הזאת, זה אחיזה בדברים, ויש את האפשרות ללכת לפני כל האפשרויות, לפני הנפרדות, בהבנה. ואם אני אגיע לשם, אז לא יהיה לי לא טוב ולא רע. מה אם תגיע לשם? את חובה את זה כפי כמה שאת שם, כפי כמה שאת מסתכלת על זה. אני כבר נמצאת שם בהבנה, זה רק יכול להיות... תמיד בעוצמה, רק בעוצמה. בעוצמה, כן. אז אני כבר לא נאחזת במשהו שהוא טוב, ואז אני לא פוחדת מהרע. יש השתוות, מה שנקרא. וזה פשוט חוויה אחרת, זה לא... עכשיו, כשאני אמרתי לו על ההישגים, אמרתי לו שלוותר על ההישגים זה אפילו
למה בן אדם מפחד לחשוב שזה אחד? כי הוא נגיד מפחד, אז אני לא יודע ללכת, אני לא יודע לזהות דברים, אני לא יודע פה, לא יודע שם, נכון? כן. זאת אומרת שאפילו היכולת שלך לדעת ללכת, גם זה סוג של הישג. נכון. זה שאתה יודע לזהות, להגיד זה שולחן, זה קיר, זה גם סוג של הישג. כן, ובטח ובטח על ההישגים שבן אדם... לא, אבל אומר, להיות מוכן לוותר על כל ההישגים, זה גם אומר להיות מוכן לוותר גם על היכולת הזיהוי שלך, שאתה יודע להבדיל בינך לבין מישהו אחר. כל ההישגים. אבל אם תוותר על כל ההישגים, גם עשו לך את מחיקת כל הבעיות. אם אתה מוותר על השכל לגמרי, גם אין לך שום... לא יכול לוותר על השכל לגמרי. השאלה אם אתה רוצה. השאלה שאני לא יכול לענות עליה באופן, אני לא יודע. באופן יחסי, אתה עובר תהליך של לוותר על השכל. כי ככל שאתה משתמש יותר בשכל, ככה אתה בעצם מתקרב למקום שבו אתה מוותר על השכל. בפועל אתה מוותר עליו. מה שאומר שאתה תמיד מוותר עליו איכשהו. אם אתה רוצה לוותר על השכל, תשתמש בו עד הסוף. מה זה עד כמה שאתה יכול, שאל תגיד דברים לא, שהם לא נראים לך נכונים. אם היית בן אדם יותר ממוקד, אז נגיד בהתחלה שהיית אומר לך למה אתה לא מרגיש טוב, לא היית אומר לי כי אני לא שולט. תבין? היית אומר כי יש הרגשות שאני לא רוצה. ולא היית אומר כי יש הרגשות שאני לא רוצה, היית אומר כי אני לא רוצה את, את זה שיש כרגע פוטנציאל. רק עניין של שכל, רק עניין של הבנה. אוקיי. עכשיו, ככל שאתה מבין את זה יותר, אז אתה גם חווה את זה יותר. אז מה בעצם, כאילו... אני אבין את מה שאמרת. מה... אוקיי. אני אבין מה שאמרת, אבל כאילו, איך זה הולך עד הסוף הלאה. אוקיי, אז אני מבין שיש איזה משהו, איזו צורה מסיימת, שאני... מה לעשות, עם הצורה הזאת יש את... אין סוף אופציות של צורה אחרת, ו... יש רק אופציה אחת למחוק את זה, תראה. אם היית מבין מה שדיברנו אתמול, אם היית מבין שמחויב המציאות שתרגיש רע, האם היית יכול להרגיש רע? היית מרגיש שזה מחויב, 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 כל כך מחויב. למה אתה לא יכול להרגיש רע? אין גם כל דבר כזה כל כך מחויב, או שזה לא מחויב. איזה מחויב, מחויב, כאילו... אם מחויב המציאות שתרגיש רע, אתה לא יכול להרגיש רע, למה? כי אז אתה לא יכול לחשוב על זה שיהיה לך טוב. כן. נכון? אם בן אדם בטוח שיהיה לו רע, זאת אומרת שאתה לא יכול לחשוב על האופציה שיהיה לך טוב, אז אתה לא יכול לרצות את ההיפוך, אז אתה לא יכול להרגיש רע. נכון? יש פה את הקטע של הזמן. יש פה קטע של הזמן. כאילו, את זה שאתה חושב, ההרגשה היא, כאילו, יש לך כל הזמן דגימות, יש לך דגימה מול איזה משהו, לא יודע איפה הוא, של טוב, טוב זה רע, טוב זה רע. אתה מבין כאן, כאילו, כל הזמן מתגיד. השוואה למשהו. השוואה למשהו, כן, רגע, רגע. אם לא הייתה לי את ההשוואה, סבבה. לא, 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 זה לא על הקטע של ההשוואה. גם אם הייתה לך השוואה, אבל היית רואה את הכל רע. לאו דווקא, אין לי בעיה שתעשה השוואה. אבל אם היית רואה את הכל רע, אם היית מבין שמחויב, לא, יכול להשוות בין דברים, אבל הוא יודע שזה תמיד יהיה לו.